רגע, אני לא שומע אותה. שחר? מה, לא שמעתי, לא, נפל לי הטלפון, לא שמעתי אותה. לא, אמרתי שתדבר איתי ביום שישי, בסדר? בסדר. טוב, יאללה. למה אני מנתקת? רגע. מה? למה אני מפסקת? כאילו מה? בסדר. דבר איתי כבר, כאילו, אני לא יכולה. לא שומעים משהו כזה. למה? כי אני באמצע להוציא פה מישהו. מי? תיבד בטלפון. מה זה דיק? זה מאזיים? מה? מה, משעמם לך שם? לא, למה? לא סתם, כי נראה באמת שמשעמם, אז כאילו, אתה נזכר, אתה מתקשר והכל. די, דיברתי איתך אתמול, די כבר עם כל הזה. מה זה כבר עושה? לא קשה לי, כבר בסדר. טוב. לא נקשיב. טוב, תראה לי מגרם ביצים. אני אומר לך, אני לא יכול לישון. ביי. ביי. אני שונא אותך. איזה מטומטם. מה שמח? עכשיו אני לא חוזר אותו יותר. סמל. ואת המצלמה. ואת המצלמה! בוא'נה! מוטי!